אז יש מנהיג יהודי מפורסם שהייתה לו השפעה ממש גדולה, שאנחנו כולנו שמענו עליו, אבל רוב העם שלנו היום לא יודע באמת מי הוא היה, מה הוא אמר, מה הוא עשה. אז אנחנו נקרא כמה ציטוטים שלו, כמה סיפורים עליו, ורוצים לשמוע מה אתה חושב עליו, ואז לראות אם בסוף תוכל לנחש מי זה. אז אתה מוכן? אוקיי, ננסה. מוכן. קודם כל, המנהיג הזה ממש דאג לחולים, ובזמנו לא הייתה מערכת בריאות, אבל הוא עצמו היה רופא, אז תראה מה שהוא היה עושה. לפי רופא אחר בן זמנו, המנהיג היה נוסע לכל מקום, וכשראה את ההמונים של חולים, נתמלא רחמים עליהם והעניק לכולם טיפול רפואי שלם, ואף פעם לא דרש כסף על זה. הוא קיבל כל אחד שבא אליו לטיפול, ובזכותו עשרות אלפי אנשים קיבלו רפואה שלמה. בנוסף, אחוזי ההצלחה שלו בתחום הרפואה היו בין הגבוהים בהיסטוריה. הרמב"ם. הרמב"ם. לא, גם לא, אבל ניחוש טוב. שהוא עשה נפלא מאוד, נפלא מאוד. איש צדיק. נתן מעצמו לאחרים. יש לו לב ענק. איש חסד כזה שיכול לרפא אנשים בלי לבקש תמורה, זה אדם גדול. כשהמנהיג הזה פגש אנשים שהחברה דחתה אותם, או שהיו נחשבים לאנשים רעים, הוא בעצם ראה אותם בצורה אחרת לגמרי, ותמיד חיפש את הדרך לעזור להם לצאת מהמצב שלהם ולקבל חיים יותר מלאים במשמעות. כשאנשים מסוימים מתחו ביקורת עליו על כך שבילה זמן עם אנשים מרקעים לא ראויים, הוא ענה, לא הבריאים צריכים רופא, אלא החולים. לא באתי לקרוא לצדיקים, אלא לחוטאים. ואכן, אינספור אנשים העידו על כך שהוא עזר להם להתחיל חיים חדשים. למשל, מוכף מושחת אחד אחרי שהוא נפגש עם אותו מנהיג, החליט לתרום חצי מנכסיו לעניים. ולהחזיר לכל אחד פי 4 ממה שלקח שלא כדין. אני חושבת שזה ממש מרשים שמנהיג יכול להרשות לעצמו להתעסק מהאנשים האלה. הוא רדף צדק, מה שלא קורה פה. אנחנו צריכים כאלה בדור שלנו. אחד כזה הוא כמו משיח, שעוזר להם שנקלעו למצב הקשה. אני חושב שהוא ראוי לכל מילת טובה עליו. זה מידה של צדיקות. יש פה עניין של עניינים רוחניים שהוא קרב אנשים ליהדות. נשמע אחלה מנהיג. המנהיג הזה גם הדגיש את החשיבות של יושר. הוא הוכיח את המנהיגים הפוליטיים והדתיים של יומו על הצביעות והשחיתות שלהם. אוי לכם צבועים כי מתארים אתם את הכוס ואת הקערה מבחוץ. בתוכן מלא גזל ותאוותנות. מבחוץ אתם נראים צדיקים לעיני הבריות, אך בפנים מלאי צביעות ועוול. כלומר, לא רק להיראות צדיקים מבחוץ, אלא גם שמה שהכי חשוב זה מה שבפנים. צריך להיות טוב מבפנים, אבל היום אנשים מושחתים לגמרי, אף אחד לא נראה לי באמת טוב מבפנים. זה גם בין החרדים. המציאות של שנאת חינם לא תוקנה עדיין, ואנחנו ממשיכים לסבול מזה. כל אחד עם האגו שלו, את מי הוא מאשים פה? הוא מאשים ודאי את כל הצדדים. זה נשמע אקטואלי. זה ממשיך את מה שאני חושב לגבי האדם הגדול שמדובר עליו. מאוד מסקרן אותי לדעת מי האדם הזה היה. הייתה למנהיג הזה גם התפיסה של מנהיגות שונה לגמרי ממה שיש לרוב האנשים. הוא בעצם לימד שהדרך למעלה להיות מישהו גדול זה לא לדרוך על אחרים, אלא לעזור להם ולתמוך בהם. הנה ציטוט שלו. אתם יודעים שאלה הנחשבים למושלים בגויים רודים בהם, והגדולים שבהם שולטים בהם. אבל לא יהיה כך בעיניכם. להפך, מי שרוצה להיות גדול בכם, צריך להיות לכם למשרת. ומי שרוצה להיות ראשון ביניכם, יהיה עבד לכל. זה ציטוטים יפים. ציטוטים יפים. הוא צודק. בן אדם שדורך על אחרים הוא לא מנהיג. מה, כמו בגין שהיה, שירד אל העם? בתור אחד שאין לה ביטחון עצמי, אני חושב שכן צריכים להרים את האנשים האלה ולתת להם לעלות למעלה עימם ולהאמין בהם. זו התפיסה היהודית המושלמת, האולטימטיבית, כן. הוא לא רק דיבר על להיות מנהיג שמשרת, אלא הוא גם הדגים את זה בחייו. ביומו אורחים היו נכנסים לבית והרגליים שלהם היו מלוכלכות מכל האפר והאבק וכל זה. אז עבד היה רוחץ את הרגליים שלהם. אבל פעם זה מה שקרה. פעם המנהיג התארח בסעודת פסח, אך לפי אחד מהאורחים, בתחילת הסדר, המנהיג הפתיע את כולם כאשר הוא קם מן הסעודה, לקח מגבת וחגר את עצמו. יצק מים בקערה והחל לרחוץ את רגלי האורחים ולנגבם במגבת שהיה חבור בה. זו תכונה חשובה במנהיגות, לא להיות מתנשא. אין לו קטע של גאוות יתר והתנשאות. ביטול עצמי, הכנעה, מה יש פה לדבר? כמו משה רבנו, שהיה עומד עליהם לשרת אותם. גם פה. בגלל מעשים כאלה בדיוק,
הם היו מנהיגים גדולים, שמדברים עליהם גם אחר כך. לראות כזה אישיות גדולה עושה כזה דבר, לא זכיתי. אולי, מי יודע, במה שנשאר לי אולי. הלוואי והייתי מכירה את הבן אדם הזה, שיחיה כאן עכשיו. תשמע, זה נשמע דמות מאוד מאוד מעניינת, ואני מתחיל להסתכן יותר ויותר מי היה האיש הזה. שמעת כמה ציטוטים, סיפורים על אותו מנהיג? מה את חושבת עליו בסך הכל? יש לו לב זהב, ובאמת בן אדם נדיר. בסיכום שלי אני חושב שמדובר על אדם גדול. מבחינה רוחנית, אדם כולו טהור. גם נדיב, גם צדיק, גם יורד לעם, גם מרפס את עצמו הכי נמוך שאפשר. זה תכונות עם הרבה חוכמה ועם הרבה שכל ישר. אני חושבת שייקח לבני אדם הרבה זמן של עבודה עצמית כדי להגיע לרמה כזאת. נשמע בן אדם טוב, הוא לא נשמע כל כך בן אדם. כאילו, קשה לי להאמין שהיה או שיש בן אדם אחד שהוא כל זה. ואם כן, כל הכבוד לו. זה פשוט תכונות אלוהיות שלרוב מייחסים אליהם אותם לאלוהים. אהבת ישראל שלו למעלה מן המשוער. אהבת ישראל של יהודי צדיק. של יהודי צדיק. עם הרבה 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 אהבת ישראל ולב גדול. שזה נשמע יותר מדי בעיניי כמו המשיח. מי הבחור הזה, ואם הוא חי עכשיו? הרצה, באמת. מי זה יכול להיות? עכשיו מגיעים לשאלה הגדולה, מי אתן חושבות שזה? הייתי הולך על הרמב"ם. הרמב"ם? לא. יכול להיות מהטמה גנדי או משהו? זה לא סוקרטס. איש תנ"כי אולי. אני צריכה עוד ראשונה ואני אדע. אני לא יודעת. אין לי מושג על מי מדובר פה, אם זה דמות כזאת או כזאת, אין לי מושג. לא מכיר אף סיפור פה. נשמע לי כבר מוכר, על מי אתם פה יכולים לדבר. כי זה ציטוט שלדעתי, אם אני זוכר, הוא מהברית החדשה. אני חושבת שזה ישו. מי שזה היה זה ישוע, שרוב העם שלנו היום מכיר אותו כישו, אבל בעצם השם האמיתי שלו זה ישוע. האם כך דמיינת את ישוע? לא. כן. הגיוני, וואלה, באמת איך לא חשבתי על זה. זה באמת, אם הייתי חושב יותר לעומק, הייתי חושב עליו. לא מספרים עליו הרבה, פה. אבל מה שאתה כן רואה, טלוויזיה וסרטים ומסביב וכאלה, תארים אותו בתור בן אדם מושלם. אם יהושע היה כזה, אז הוא גם גדול מהחיים, וזה בסדר גמור. אולי כדאי לבחון מחדש אם יש לנו את התפיסה שלא רוצים ללמוד שום דבר ממנו? בפירוש לא. בפירוש לא, אין לנו שום דבר ללמוד מהתפיסה הזאת. זאת אומרת, זו התפיסה היהודית המושלמת, האולטימטיבית, כן. רגע, אתה אמרת לפני רגע שאתה תיתן לי... אתה אמרת לפני רגע שאתה תיתן לי לדבר. אהבת ישראל שלו למעלה מן המשוער. אהבת ישראל של יהודי צדיק. של יהודי צדיק. היו 9 עדי ראייה יהודים שחיו כאן בארץ ישראל, שהכירו אותו אישית, שחיו אותו למשך מספר שנים, והם אלו שבעצם נתנו לנו את כל הציטוטים, כל הסיפורים על מה שהוא עשה. למשך המאה האחרונה, מאות אלפי יהודים, כולל פרופסורים, כולל רבנים, כולל גם חילוניים, התחילו לחקור מחדש מי ישוע באמת היה. ומבוסס על המילים שלו ועל מה שהוא באמת עשה ואמר, והם הגיעו למסקנות מפתיעות. הנה אחד. דוקטור יוסף קלאוסנר, פרופסור להיסטוריה באוניברסיטה העברית, חקר את חייו של ישוע והגיע למסקנה שהוא היהודי מכולם, אפילו יותר יהודי מהלל. הוא נולד כיהודי, הוא חי את חייו כיהודי, והוא גם נהרג כיהודי. ובעצם הוא עצמו אמר שהוא לא בא כדי לייסד דת חדשה. הנה הציטוט שלו. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים, לא באתי לבטל כי אם לקיים. פנחס לפיד, היסטוריון יהודי דתי, אמר על ישוע, ישוע נאמן לתורה לחלוטין, כפי שאני מקווה להיות. אני סבור כי ישוע אפילו היה נאמן יותר לתורה ממני יהודי דתי. זה נשמע לכם כמו מישהו שבא כדי להקים דת חדשה, או מישהו שהיה נאמן לאלוהי ישראל? האפשרות השנייה, נאמן לאלוהי ישראל, כן. חלק גדול מהעם שלנו היום מכיר את ישוע כמישהו שגרם לרדיפות או דברים כאלה כלפי העם שלנו. אבל לאור מה שקראת עכשיו, כל מה שהוא הדגיש, הוא לא גרם לרדיפות. כי הוא נתן דוגמה של אהבה, גם לאוהבים אפילו. הוא נתן דוגמה של הקרבה.
ואף פעם לא לימד לשנוא אחרים. האם את למדת משהו חדש מכל הסיפורים האלה, כל מה שקראת? האמת כן, למדתי על יהושע דברים לא כמו שאותי לי אמרו ולי סיפרו וזה. פקחו לי עיניים באיזשהו שלב, לא לשפוט אנשים על מה שהם מספרים, אלא פשוט לבדוק בעצמך. את רוצה לשמוע על ההישג הכי גדול של ישוע? אוקיי. אז בעצם כדי להבין את זה צריכים לחזור לבראשית.